מה הנחש אמר? מה הנחש אמר? הנחש היה חרמן מת. הנחש מנחמן מת. עכשיו הנחש הנחש והמנחה של מנחמה לאן הם הלכו לטייבה? מה הם עשו לטייבה? בבקשה זבוב. אז זבוב אמר להם שלום חבר'ה, אני הזבוב הכי בשבוע. עכשיו בא שימי האנס, מה הוא עשה? צלצל לכולם כפות. כולם כפות, כולם גובה, חפפי הוא אמר. זה מה שהאנס אמר, חפפי. וידאו? הנחש היה מאוכזב. הנחש היה מאוכזב. שהכונפות לא אכלו בשבת. אז מה הם עשו? הורידו להם ספירה מזה. חרד, חפף מכל המנהיג. סתלק עם העיניים. עכשיו לך מפה עם עיניים כמו שאני מבטחת עם אמא שלך. הגזמת. לא, לא, never mind. היו 44 נחשים בשכם ובטייבה היה 44 snakes. 44 snakes in שכם. טייגר learned how to speak ב-34 שפות. עכשיו כל השפות האלה קדושי תורה ערערו. They were speaking 43 languages. כל נציגי אומות עולם השתינו בקשת מעל סבתו המתה והצולעת בת האהבה. It's not a story, it's a legend. It's a legend. אגדה. האגדה של בן גוריון. אגדה בגד גרון. בן גוריון וקהילת צדיקים. צדיקים. הצדיק מנחאוזן ואשתו רודריגז. והנחש שלונקה פוסע בערבי חג בצאת שבת. Fuck you. Okay, what? Go ahead, tell me. Fuck you? Yeah. Why? No, They it's lost her mother. a legend, an evil legend. Okay. About the snake, the spirit of Ben Gurion, and the mountain with no 25 heads. She worshipped. So you're a year older. So I said זה מבזבז לך את כל המצלמה. מתאינים את זה. אבל שומעים משהו עם כל הרעש מסביב? שואלים פה קושיות, הודים מוכרים פה ורדים. ורדים מכרו ההודים. ההודים מכרו ורדים. ההודים מכרו ורדים. לזוגות אוהבים. fuck too sexy. Have it where no one else I don't want to have it here. No, have it I where want to see it. have it where no one can see it. Only where You, yeah, exactly.